כואב. כשאני קם, כואב. וזה נשאר אחרי הקימה חצי שעה. כל הזמן כואב, כאב גדול. לא יכול להתפלל, לא יכול... ראש ישיבה, הרב עובדיה אומר, הוא נופל, יש לו כאבים נוירואיים בגב. הוא לא יכול ללמוד תורה, הוא רוצה ללמוד וקשה לו מאוד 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 בגב. השם יעזור, יש לנו רפואה שלמה על הכבודו. אמן. שיוכל ללמוד ולהמשיך החידושים שלו. אמן. עם תורס העולם. אמן. לא תבכה. השם הרב יעזור לו. לא לבכות, השם יעזור. השם יעזור, לא תבכה. בלי ספק. בלי ספק. בלי ספק. תודה רבה. תודה רבה. לשכח. כבודו יתפלל עליי. שהשם יעזור לי שיוכל ללמוד תורה. לא יכול להתכופף לכתוב. תודה רבה אדוני הרב. תודה רבה. תודה רבה. לשכח. תודה רבה. שיבה, מורן יחזיק יד מלך המשיח. יחזיק יד מלך המשיח. מלך בעליון, שבשבילך בחייך, עליך בטוב, עליך בנעמים, נשמע עליו ותבשר בשאלות טובות, אמן ואמן. אני מזכיר את כבודו בתוך הספרים. הוא מזכיר את הראש ישיבה בספורים שלו. הוא מזכיר החידושים של הראש ישיבה. שחקו מנעים גורלו, מרביץ תורה בישראל. אין מי שהקים עולה של תורה כמו כבודו. והם פורת הרעיים. השם ייתן כוח ובריאות לעשות חי. עוד ילבו בסביבה דשנים ורעננים יהיו. אמן. מי זה הרב סנדר? אל תבכה. השם יעזור לו. אל תבכה. לא לבכות, לא, השם יעזור. תודה רבה. השם יעזור לו. השם יעזור לו. אני מוחה על העוונות שלי. לא היה עוונות, לא העניקו אותי. אין איסורים בלעוון. הרב עובדיה אומר שהוא בויכה. בצער. טוב. השם יזבח לכך. הגבול שלו. את העגולה. השם יעזור כבודו. שיוכל להמשיך. החידושים האלה כל שלו. ולא תבכה. השם יעזור שימשיך החידושים העיקריים שלו. תודה רבה. אריכות ימים ושנים. אמן ואמן. ראש ישיבה נוסע עכשיו לאמריקה. ביום רביעי. השם יעמו. תן לו דורשית, בואי מצוות, בחוץ לארץ. עוד המשיך. יגדי תורה ולעדירה.